יאללה, בוא נדבר. באזור תעשייה הזה שאנחנו מצביעים עליו, ומתחם הביג וכל השטח הזה, זה היה פה פעם, הכל שטחים חקלאיים. כשאנחנו היינו ילדים, היינו חוצים את הכביש, זה היה כביש כזה דק, היינו חוצים את הכביש, ובאים לשחק פה בכותנה. ההורים שלך עבדו פה? ההורים שלי פה כתפו כותנה. קריית מלאכי הוקמה כבר מראש כמחנה עובדים. בסדר, אבל כבר 30 שנה הליכוד בשלטון. מה המצב היום? זה חונק אותנו, זה הדבר הזה, אזור תעשייה הזה, הוא קובע את הצביון ואת האופי של קריית מלאכי ושל תושביה. לצומת מלאכי, פעם קסטינה, הגענו לא כדי לדבר על ימי מפאי ההיסטורית, אבל אי אפשר שלא להזכיר אותה. מעברת קסטינה קראו למקום הזה לפני שהפך לקריית מלאכי, והיא הייתה נטועה בין מושבי הסביבה, מוקפת מכל עבריה על ידי המועצה האזורית באר טוביה ושדותיה. מאז חלפו יותר מ-50 שנה, והמפה נשארה כשהייתה. קריית מלאכי הפכה לאי מוניציפלי נחשל, ומסביבה הכל התפתח. תראו את המקום הזה. המקום הזה היה פעם שדות חקלאיים, שהניבו פרי. היום יש פה נדל"ן שמניב הרבה מאוד כסף והרבה מאוד ארנונה. המתחם הזה נמצא סמוך לצומת מלאכי, כלומר אנחנו ממש בצומת מלאכי שהיא הכניסה לקריית מלאכי. אבל השטח שייך למועצה האזורית באר טוביה, ולכן כל הארנונה זורמת למועצה האזורית באר טוביה. זו המפה ואלה הנתונים. בקריית מלאכי יש כ-20,000 תושבים, במושבי מועצת באר טוביה מספר דומה. אבל לבאר טוביה יש כ-145,000 דונם שמקיפים, פשוטו כמשמעו, את קריית מלאכי שלה יש רק כ-5,000 דונם. אזור התעשייה הזה שבפתחה של העיר מניב כ-37 מיליון שקלים בשנה מארנונה. יש מאבק בינינו לבין מדינת ישראל, שחילקה את המשאבים 60 שנה באופן לא שוויוני. אל מיכאל ביטון, מיכאל קוראים לו כאן בירוחם, הגענו מפני ששמענו שהוא מנהל מלחמה. הוא יליד המקום, גדל והתחנך כאן, ולפני כמה שנים נבחר לראשות המועצה. מאז שנבחר, הצית את האש סביב מאבק הקרקעות. הצהוב זה ירוחם, שטח שיפוט. ירוחם קיבלה שטחים שאין בהם שום הכנסה. ושים לב את הצהוב, כל מה שכחול מביא כסף. זה בסיס, זה בסיס, זה בסיס, הם מקיפים את ירוחם, הכסף הולך למי? וזה עיר הבה"דים. צריך להבין, ביטון ואנשיו נלחמים על הכסף הגדול של העברת בסיסי צה"ל לנגב, ועל הארנונה שישלם הצבא מעיר הבה"דים שנבנית. פה מתאמנים, פה יורים, פה מרעישים, פה מנווטים אצלנו, וכל הכסף של הבסיסים האלה הולך לרמת נגב. עכשיו, שים לב, זה רמת נגב, זה אפילו חלק מרמת נגב. כמה כסף ירוחם עוד יכולה לקבל לתקציבה אם הארנונה מכל הבסיסים האלה ייכנסו אליה? בסביבות 15-20 מיליון שקל. כל שנה? כן. כשהתקציב השנתי שלך הוא? כ-70, אבל חסרים בו 10-15. יש איזו סיסמה שחלק מהמועצות האזוריות כל הזמן זורקות לאוויר. לא יכולים לקחת מאיתנו את משהו שלנו. שום דבר לא שלהם. המועצה האזורית תמר היא אחת המועצות העשירות ביותר בארץ. הארנונה שהיא מניבה ממפעלי ים המלח, ממפעלי רמת רותם ומאזור המלונות שבים המלח היא אדירה, כ-80 מיליון שקלים. יש בה רק כ-1,300 תושבים, לעומת כ-32,000 בדימונה, או כ-23,000 בערד. שתי ערים שרבים מתושביהן עובדים במפעלים או במלונות. לפני כמה שנים ניהל מאיר כהן, כיום שר הרווחה, אז ראש עיריית דימונה, מאבק כדי להעביר את אזור הקריה למחקר גרעיני לתחום השיפוט של דימונה. בזה הוא הצליח, ביתר הדברים עדיין לא. המפעלים ברמת רותם, שהאבק והריחות והעובדים, כולם באים מדימונה, מירד ומירוחם ומהפזורה הבדואית, צריכים להתנתק ממועצה אזורית תמר. לא לוקחים מהם משהו שהם פיתחו. זה מחצבי מדינה, פוספטים, זה מחצבי הארץ הזאת. האשלג בים המלח. ים המלח שייך לא למועצה אזורית תמר. הדבר הזה, מתחם הביג הזה, שבתחום שיפוטה של מועצה אזורית באר טוביה, גמר על כל העסקים הקטנים שלו בקריית מלאכי. עכשיו, אנחנו נלך לקריית מלאכי, נעשה סיבוב, אתה תראה שאנשים יושבים בפתח החנות, מחכים שמישהו יבוא. אם זה היה שלנו, ניחא.
הכסף היה נכנס לקופה, אז בסדר, אז המרכז מסחרי ישן, אני עוד אשכנע את עצמי שיש פה משהו חדש, אבל הוא מכניס כסף, אבל פה לא מדוף שם ולא מעוקצם, אחי. אנחנו מדברים על כל אזור התעשייה, נכון? על כל מתחם הביג, על כל... אתה עושה ככה, אבל בשבילי זה ככה. זה בתוך קריית מלאכי, זאת אומרת, החלוקות הן כל כך לא טבעיות. זה הכל הבניות של פשוט עושק. עכשיו ניסע רגע צפונה, לגליל העליון. בשמיים עגורים, ועל הקרקע אנחנו פוגשים את משפחת סיסו בביתה החדש בהרחבה של קיבוץ שדה נחמיה. מתי עברתם לפה? לפני חודשיים. גרנו כל החיים בקריית שמונה, אנחנו שנינו לידי קריית שמונה. אחיו של דודי נהרג מפגיעת קטיושה בתחילת שנות ה-80, ולאחרונה הם החליטו לעזוב את העיר. לא מפני שמאוד רצו בכך, אלא פשוט כיוון שאין קרקעות בקריית שמונה, ובקיבוצים שסביב העיר מפשירים אותה כל הזמן. אם קריית שמונה הייתה יכולה לשווק היום 200 קרקעות לבני קריית שמונה, יכול להיות שהיינו בונים את הבית בקריית שמונה. זאת אומרת, העיר הפסידה אתכם בגלל קרקע. העיר הפסידה אותנו בגלל קרקע. לא רוצה, אתה יודע, החיים זה לא... אתה לא יכול לשים את האצבע על דבר אחד, אבל אם הייתה קרקע, יכול להיות שההחלטה הייתה אחרת. מדוע זה כך? שוב בגלל הגבולות המוניציפליים של העיר, שמוקפת בשדות של המועצות האזוריות גליל עליון ומבואות החרמון, שדות שבחלקם הופכים לנדלן ומרוקנים את קריית שמונה מהצעירים שאולי בכל זאת רוצים להישאר בה. הנה הנתון, רק בשדה נחמיה, קיבוץ אחד מרבים שבהם יש הרחבות, נרשמו בשלוש השנים האחרונות 128 התחלות בנייה, כשבתקופה הזאת נרשמו בקריית שמונה רק 71 התחלות בנייה. יש פה בעיה קשה של אדמות. אנחנו בעצם חצור, איזשהו אי בתוך האדמות של ראש פינה. כל האדמות שמקיפות את חצור היום זה אדמות של ראש פינה. באמת, אני חיכיתי לשאלה הזאת. קניון לתפארת, ממש בפאתי חצור, הארנונה משולמת לראש פינה. אני תושב קריית שמונה. הכניסו את קריית שמונה לאיזה פינה נידחת, וכל השטחים, מה זה שטחים ענקיים, קילומטרים. למי שייכים? לקיבוץ ברעם, שהוא ממרחק של 35 קילומטר, יש לו שטחים באף של קריית שמונה. שטחים של שמיר, אמיר, דן, דפנה וכו' וכו' וכו', שייכים לקיבוצים. אוקיי, שטחים למה? לחקלאות. וראה איזה פלא, פתאום עכשיו כל קיבוץ פותח לו שטחים לבני ביתך. כל הכסף הזה לקיבוצים, חלוקת דיבידנדים, אז לאן אתה רוצה? למה שלא יקראו לנו עיירות פיתוח? קריית שמונה. כי ככה הם רצו שנשאר. אותנו הביאו בשנות ה-50 ככוח עבודה שחור למען הקיבוצים. היום הם מתקדמים, מפעלי הייטק ודירות פאר. למה? ועולמי תרבות. למה? קריית שמונה זה מעבר לקיבוצים. לא הקדוש ברוך הוא ירד מן השמיים ועם אצבע אלוקים סימן גבולות בישראל. בני אדם סימנו. והקו השרירותי שהקיפו את ירוחם בו, ככה בפינצטה, רק לא בסיסים, זה קו של בני אדם. זה קו של אידיאולוגיה, זה קו מכוון, זה קו של אינטרסים. האינטרסים והאידיאולוגיה והערכים ומרכז הכוח צריך להשתנות באופן שהקו הזה יסומן אחרת. אני מיוזמתי שלי לא מתכוון להעביר דונם אחד לאף אחת מהרשויות השכנות. הכנסות, כן, שטחים לא. שמוליק ריפמן הוא ראש המועצה האזורית רמת נגב, והוא בעזרתו של אריק שרון גרם לכך שבזמנה החליטה מדינת ישראל למקם את עיר הבה"דים בתחום השיפוט של רמת נגב. הוא מוכן להסדרי תשלום עם ירוחם, כלומר להעביר אולי חלק מן הכסף, אך לא מסכים לשינוי הגבולות המוניציפליים. אתה לא סתם אומר שאתה לא תעביר דונם. זה אידיאולוגיה. כי זה לא רק כסף. אני אסביר לך למה. במדינת ישראל שבה יש רשויות ערביות, בדואיות, יהודיות ואחרות,
אני אומר לך באחריות, ואני עומד מאחורי זה. ברגע שאתה פותח את גבולות הרשויות המקומיות במדינת ישראל, אתה לא יודע לאן אתה מגיע. זאת אומרת, אתה לא רוצה לתת לירוחם. לא שמא, זה תפיסת... אבו בסמה יבקשו גם. לא, זה תפיסת עולם שלי כאיש ארץ ישראל. סכנין רוצים, סכנין רוצים, ערבה רוצים, כולם רוצים לפתוח את הגבולות. ואני מציע גם לכם וגם למדינת ישראל, אל תלכו למקום שממנו אי אפשר, לא יודע לאן תגיעו. כל הזמן מפחדים מאפקט המצילתיים. שאם במקום אחד אתה עושה תיקון אמיתי, יהיו חייבים לעשות את זה על כל הארץ, אבל אני אומר ששום יישוב בפריפריה שהוקם מטעמים ציוניים, לא מטעמים כלכליים, שום יישוב כזה לא יצליח להגיע לעצמאות כלכלית אם לא יעשו תיקוני קרקעות. בפרקים הקודמים כבר סיפרנו שכמה מן העיירות והמועצות המקומיות קורסות כספית ונתונות בגירעון מתמשך. ראש עירייה אחרי ראש עירייה עולים לירושלים להתחנן למענקי איזון, לברוא תוכניות הבראה, בעוד שהפתרון מונח ממש לפתחם. לא מכבר מינה משרד הפנים 3 ועדות לבחינת הנושא הגבולות המוניציפליים, צפון, מרכז ודרום. צריך רק לקוות שהוועדות האלה אכן יעבדו, ושהמסקנות שלהן לא יידונו בעוד ועדה, ואחר כך עוד ועדה, ואז עוד אחת. לא מבקש לך, לא קצבה, לא מבקש לך הלוואה, אבל אל תיתנו לי גם דגים, תנו לי חכה לדוגת הזה, תנו לי את האפשרות לעשות את זה, תנו לי אפשרות להתרומם. תנו לי, אני כבר אצל את הכסף, אתה לא נותן לי כסף, תן לי אני אצל את הכסף, אבל תן לי את האופציה הזאת. מצד אחד אתה לא נותן לי כסף, כי כל פעם אתה אומר אין לממשלה כסף, מצד שני אתה לא מאפשר לי לייצר את ההכנסות בעצמי. והדברים האלה מוציאים אותי לפעמים, אני אומר לך, בצורה מדהימה, זאת אומרת, הלאה, תתעוררו, דבר כל כך פשוט. תן לנו לראות קצת אופק, תן לנו לראות איזה כיוון חיובי. מה שערים בפשיטת רגל, אפשר לומר עוד מעט. ישראל רוזנר, ערב טוב. ערב טוב. קודם כל, תגובתו של שר הפנים גדעון סער. כן, אז מלשכתו של שר הפנים גדעון סער נמסר בתגובה כי ההחלטה הראשונה של השר סער הייתה העברת 320 דונם מראש פינה לחצור הגלילית לפיתוח מיזמים תיירותיים ולקידום התעסוקה. לפני כחצי שנה הודיע השר על הקמת 3 ועדות לבחינת שינוי גבולות וחלוקת ההכנסות בדרום הארץ. הוועדות שהקים נועדו לבחון את גבולות הרשויות השונות ואת ההכנסות מאזורים שונים, מניבי הכנסות ואופן חלוקתן בין הרשויות באותו אזור. נשמע כאילו התגובה נקטעת באמצע, ולאן הוועדות האלה הגיעו? כן, אז הוועדות מתכנסות בימים אלה, כלומר, אני יודע שהן התחילו להתכנס. אבל צריך לומר שיש עוד סיפור שלא נכנס לכתבה, וזה גם אופקים. נכון, אופקים זה סיפור מאוד גדול שלא, מפאת קוצר הזמן לא הכנסנו לסיפור, ונגיד אותו בקצרה. אופקים נטועה בתוך מועצה אזורית מרחבים, יש שם את שדה התעופה חצרים, בסיס חצרים. הבסיס עושה רעש, הבסיס ממש באף של אופקים. הכנסות של ארנונה יכולות להיות של כ-15 מיליון שקלים, וההכנסות האלה נכנסות למועצה האזורית מרחבים. עכשיו, אתה שואל את עצמך, אופקים הייתה נתונה תחת ועדה קרואה כ8 שנים, בגלל גירעונות. הכסף היה מונח לפתחם, אבל הכסף איננו, כי הוא הולך למועצה האזורית השכנה. תודה רבה. ישראל, ומחר